זהו? תשבי, נעשה דרכה. Сегодня мы собрались на очередной урок Торы. Сегодня Параша Шавуа Кеф. Также у нас Параша Шавуа будет на следующий месяц. У нас будет месяц, новый месяц Илюль. Поэтому Шаббат перед месяцем Илюль, вообще перед новым месяцем, называется Меварфин. אני אגיד את כל שנה עושה ברכה. ברוך אתה אדינו אלוהינו מלך העולם ברם מיני מזונות. אמן. Это что я вам рассказывала, что на пиццу, на печенье надо мизунот. Мизунот это парноса. А, парноса. Да. בדבר ראשון, תודה רבה. לרב חיים ורב לייב שהביאו את השולחן ועוזרים כל הזמן, ותודה רבה לכולם שבאים ושמחים ביחד. יהודים יושבים ביחד, שבע סחים גם יוחד. כתוב שיר המעלות לדוד, הנה מה טוב ומה נעים שבת אחים גם יחד. יהודים יושבים ביחד, אוכלים, שומעים דברי תורה ושרים. זה כזה טוב, כשמן הטוב על הראש יורד על הזקן, כתר חרמון שיורד על הר הציון, כי שם ציווה השם את הברכה חיים עד העולם. כשיהודים יושבים ביחד, אהבת ישראל, ואחד אוהב את השני, זה מביא כל השפע, כל השפע לכל עם ישראל ולכל העולם. Как хорошо и приятно братьям быть вместе. Да. Там стекает елей на бороды Арона. Да. Вот она. Первый, по-моему, первый. Ну, так что мы пьем за то, чтобы мы были вместе. Да. Все евреи вместе, а мы в Кашрине. Да, да? Все пьем только безалкогольные напитки. Ничего страшного. Правильно, правильно, не надо алкоголь. А то кто-то будет одно, кто-то другое, а так мы все не трезвые, не все трезвые. Лыхаем, что мы говорим, лыхаем, за здоровье, все будут. Лыхаем, лыхаем, лыхаем. Лыхаем, мы зимно на солнце, мы зимно на солнце. Чтобы мы все жили, Рав сказал, до 120, а на солнце это 120. Чтобы мы жили до 120. А сегизу кусай сильно на солнце. А? А сегизу кусай сильно на солнце. И на солнце, где мы его снимем. И на солнце по-еврейски 120. Эндер Цвонцик, значит, да, Рав нам пожелал, чтобы мы все жили до 120 лет, были здоровы, соблюдали заповеди и служили, чтобы мы... Тадараба. Тадараба, тадараба, лахан. Тадараба, лахан, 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 лахан. Бог хату адейну, лаину, мэнах, олам, шаколь, ям, бедуо. תודה רבה לאשתי הרבנית שעושה את הכל, עובדת קשה. ו-24 שעות, כל הראש שלה בעניין הזה. ו-20 בעזרת השם, שנוכל ביחד כל הזמן. ואהבה ואחווה ושלום ברעות. ותגיד לי, זה אתה יודע גם עברית, זה אתה יודע גם טוב עברית. אתה גם יכול לתרגם. את יכולה לתרגם, רק אני אומר... כן. את מתרגמת, סתם אני שאלתי מה אומרת. לא, לא, לא משנה. אני אומר, כתוב בספר התניא של אדמו"ר הזקן, שאם 10 יהודים יושבים ביחד, יש כזה השראת השכינה, שאפילו מלאכים לא יכולים, מלאכים מפחדים להיכנס. אני מדבר איתך בזה. את הגולה הפרדדושי מצטה לפרשת שבוע, היא קברה עצמי צ'יטלי. Что когда 10 человек, когда скрижали, и Бог сказал, да. Что когда вы соберетесь 10 человек, помните? Да, мы собираем 10. Да. Тогда он, я не могу вас уже не разбить, ничего. Вам не могу тогда, надо все вместе быть. И не снести никакого вреда, когда все вместе сплочены. Правильно.
Это написано в книге Таня. ואחרי זה אני אגיד משהו ואני אשר משהו. ברוך אתה, דינוי אלינו מלך העולם, על המחיר ועל הכלכור, לא תנים את הסודו, ועל איזה חמצתי לבוא, שעוסיס ונחלת לו, וכן ילכת ובן פיום. אך ונתנו אלינו לצבור המלך, שם אלינו שם, זה לא יכול להשלט, נשם ולתלומן, ולכן זה וכן גורם, ואת בירות ודיו. נורך כולי ודי שדר כעת ובני תל בית ולגבי נשמור את המיר, ואת בני הולוז על המחיר. את המליטו כתורה видели, что мы не делали Беркат Амазон, поэтому молим Ахия. אנחנו, כתוב, עד יום שלישי, זה עדיין גם קשור לשבוע שעבר. מיום שלישי בלילה, זה כבר קשור לפרשה הבאה. Да, я тоже вам говорила в субботу, что начинается во вторник, что до вторника это еще старая идет недельная глава, и со вторника после обеда начинается новая глава. И я говорила, что в Твери, в Хайфе половина магазинов закрыты, потому что они еще живут по Торе, как бы по закону. Это отделение. Да. Что Параша Шавуа Кер, Бират Мемаха. Да, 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 да. Ми Йом Ришон, זה ככה, שבת בבוקר קוראים, נגיד, פרשת עקב, כן? שבת אחרי הצהריים מתחילים לקרוא פרשה הבאה. עד יום שלישי בלילה, מיום, נגיד מיום ראשון עד יום שלישי בערב, זה גם פרשה הקודמת, שזה בית חנן, וגם פרשת עקב. אבל ממחר בלילה, זה כבר רק פרשת עקב. ככה זה הולך תמיד. השלושה ימים הראשונים, זה עדיין גם קשור לפרשה הקודמת, וגם פרשה הבאה. זה אלכוהול מהתחילה בכל. אני תמיד באוהל אסתר, עד יום שלישי בלילה, אני נותן עדיין פרשה קודמת. מיום רביעי, אני כבר נותן פרשה. זה שני, וגם, זה כבר פרשת עקב, אבל עדיין אפשר להשלים, זה גם קשור לפרשה הקודמת. אוקיי, שבוע הפרשה הקודמת היה פרשת בית חנן. פרשה הזה זה פרשת עקב. פרשת בית חנן, מה זה בית חנן? ואת חנן זה גם היה שבת נחמו, דיברת על השבת נחמו. מה זה ש... אז מה זה פרשת נחמו? היה שלושה שבועות, אנחנו כבר בארץ ישראל, אבל אין עדיין בית המקדש, עדיין בינתיים הר הבית אצל ערבים, יש גם את המקדש שלהם, אין עדיין בית המקדש. אז רק התחלת את הגאולה, אבל זה לא הגאולה השלמה, זה משיח עדיין לא הגיע, זה עדיין... ברוך השם, זה משהו התחיל, אבל עדיין לא בסדר 100%, וזה רחוק 100%. ואז מה שהיה, היה שלושה שבועות בין המצרים, שמה, בכינו על חורבן בית המקדש, וצמנו 17 בתמוז, תשעה בצמנו על חורבן בית המקדש. זה שלושה שבועות. אחרי זה יש שבע שבועות שקוראים בהפטרה. יש פרשת השבוע, יש אחרי זה הפטרה. מפטיר, יש הפטרה. ההפטרה זה הפטרה חנן. זה הפטרה חנן, זה נחמו. נחמו, מה זה נחמו? הקדוש ברוך הוא אומר, נחמו, נחמו עמי. הוא אומר, הקדוש ברוך הוא מנחם אותנו, אומר לנו, יהיה טוב, אל תדאגו. לאט לאט, חזרנו לארץ כבר, עוד מעט יבוא משיח. הר הבית תהיה שלנו, לאט לאט. אבל זה לא רק פרשת נחמו, שבע שבועות, כל הזמן יש נחמות. למשל, איפה יש פה הפטרה? הפטרה תבעת חנן, זה פרשה ראשונה, זה עד ראש השנה. שבע שבועות עד ראש השנה, כל שבוע מנחמים. תתרגמי אחר כך, כן? אולי חיים מתרגם. לא משנה מי. כן. אז עכשיו היה נחמו ואת חנן, זה הראשון. עכשיו הוא הולך להיות עקב, אז גם כן יש פה נחמה. למה כתוב פה גם כן דברים שהקדוש ברוך הוא מנחם אותם, כתוב פה. זה גם כן, כי ניחם השם ציון. הקדוש ברוך הוא מנחם את ארץ ישראל, אומר, וזה. אחרי זה פרשת ראה, גם כן. שבע שבועות שכל הזמן יש נחמה. זה מתחיל שבת נחמו, אבל זה לא רק פרשת נחמו. שבע שבועות, כל הזמן יש נחמות.
עד ראש השנה. הקדוש ברוך הוא מנחם אותנו כל הזמן, יהיה טוב, אל תדאגו, יהיה טוב, יהיה טוב. אחרי שבע שעות שהשם מנחם אותנו, נכנסים לראש השנה. מדברים שטוב, בלה И это Нахамо будет 7 недель идти, что как бы с нового месяца Илюль уже начинается подготовка к месяцу Тишрей, к Новому году еврейскому. Вы знаете, что есть ашкеназские евреи, сфаради, они начинают уже читать слихот. А уже начинают? После месяца Илюль, нахон. А сфаради начали немножко слихот. Ашкеназим еще больше не рушим. А ашкеназские евреи начинают читать слихот за неделю до Нового года. אנחנו אשכנזים. אז אני אשיר שיר, יש שיר, יש ניגון על ההפטרה של פרשת עקב, כי ניחם השם ציון. זה לא שיר שלי, זה של מישהו. כי ניחם השם ציון, ניחם כל חובותיה, וישם מדבר הקדן, וערבת כגן השם. וישם מדבר הקדן, וערבת כגן השם. כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה. וישם מדברה, מדברה כעדן, וערבתה כגן השם. וישם מדברה, מדברה כעדן, וערבתה כגן השם. ששון ושמחה, יהי מצבה, טוב עבודה, תודה. תודה וכל זמרה, אי ששון ושמחה, איי מצבה, איי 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 איי, תודה, תודה וכל זמרה. מה כתוב? כי ניחם השם ציון, הקדוש ברוך הוא מנחם את ארץ ישראל, אומר, מה ארץ ישראל, מה הבעיה של ארץ ישראל? שהיהודים לא פה. הרבה שנים עם ישראל לא היה בארץ, ארץ ישראל אומר, אני רוצה את הילדים שלי, אצלי. הקדוש ברוך הוא מנחם, יחזרו אלייך. וברוך השם חזרנו, חוזרים מרוסיה, מאוקראינה, מכל העולם. ניחם כל חורבותיה, היה חרב ארץ ישראל, הקדוש ברוך הוא מנחם. אומר, אני אשים את המדבר שלך, זה יהיה כמו גן עדן. אהבתה יהיה כמו גן השם, יהיה פה שמחה בארץ ישראל. יגידו תודה לקדוש ברוך הוא, Thank you very much. יישר כוח תזה. וכל זמרה נשיר. וזה הכל הכנה לראש השנה, שהקדוש ברוך הוא מנחם אותנו, הכנה לראש השנה. אז אני אשאיר את זה עוד דבר. כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, וישם מדברה, מדברה כעדן, וערבתה כגן השם. וישם מדברה, מדברה כעדן, וערבתה כגן השם. כי ניחם השם ציון, ניחם כל חורבותיה, וישם מדברה, מדברה כעדן, וערבתה כגן השם. וישם מדברה, מדברה כעדן, וערבתה כגן השם. אוי ששון ושמחה, יהי מצבה, איי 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 איי, תודה, תודה וכל זמרה. אוי ששון ושמחה, יהי מצבה, איי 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 איי, תודה. אומרים תודה לקדוש ברוך הוא, תודה וכל זמרה. אומרים תודה לקדוש ברוך הוא, תודה רבה ממש לקדוש ברוך הוא. ופונילי פיריבור, שתום גברי. נו, גוונה יש לנו... לא, הם אומרים שהם מבינים בעברית, את חדש, שמה שאתה אמרת, הם עדו פרוש. אז כאלה נמברות.
Как бы песня заключается в том, что Всевышний хочет нас всех собрать, и Он с милости вся, что эта песня именно подходит к нашему месту. Все прощает, все, да, главное, соберитесь вместе, будьте вместе. Да, будем Кодем кола Иси Партилаем Азе. Я вам говорила, что я все время читаю молитву туда. Что я все время говорю спасибо, спасибо, и читаю вот это туда. И он говорит, чтобы я принесла вам это по-русски, чтобы было с переводом. Я вам найду, принесу. То есть постоянно. Я постоянно говорю, вот у меня есть, даже я вам могу показать. Благодарение. Благодарение прям в рамочке. Я все время беру, для меня одна уже прям такая вся сжунканная, потрепанная. Сейчас я купила розовый с цветочками. Да. Кстати, на Раби Мейернес тоже, чтобы чувствовать от нее, когда я читаю, чтобы я чувствовала. Я повешала прям на стенку. В руках я всегда. И я все время говорю туда, туда, за все, за все. Да, попусту говорить нельзя. Надо... Да, попусту нельзя. Я получила 3 шекеля, а я за 3 шекеля говорю спасибо. Не просто так. שתי אומרת כל הזמן, מה שכל מתקנת איזה נכנס. זה 20 שתיק רובית, זה לא סוג כזה. שתי נשמע 20 שתיק רובית. זה מאוד בואו גדולית. הוא מספר על 20 שקל שמצאתי. היא אומרת כל הזמן תודה, יש את זה. זה טוב, תעשי את זה ברוסית. תתני להם את דבר כזה ברוסית. שיפרתי להם גם על הספרים ועל הברסלבים וחזרתי בתשובה. כשהתחלתי לקרוא את הברוסית, הספרים של ברסלב שחילקו בטבריה. הספרים של הרב שיק. שיהיה צ'יטל הקנישקי, יאו נהדברה. שיהיה פרה לשיפו. אני קנישקי דיות, רזדיות שוברימה. И там начала, да, читать все про Всевышнего на русском. То есть все проблемы у нас не уходят, мы просто их воспринимаем уже совершенно по-другому. По мере поступления мы... Да, да. Кол бокер шикамим, омрим, моде ани лепанеха... Зе ани эмюдин. Мелеха это. Ешир азе. Ешир. Моде ани лепанеха, мелеха и векаям, שהחזרתה בנשמתי בחמלה רבה מונתך מודה אני לפניך מלך חי וקיים שהחזרתה בנשמתי בחמלה רבה מונתך כל הזמן תודה תודה קמתי בבוקר הולכים על הרגליים כל תודה אגיד תודה זה לדבר, זה רבי נחמן מברסלב מדבר על זה הרבה, לדבר כל הזמן עם הקדוש ברוך הוא, לדבר, להגיד תודה, לבקש, לדבר איתו. כל אחד אפילו בשפה שלו, הקדוש ברוך הוא מבין רוסית גם, לדבר, לדבר כל הזמן, לדבר עם הקדוש ברוך הוא, ולהגיד תודה, ולבקש, ולשיר, כל הזמן. אתה משאיר את הזינג דניג אונקברטו, יאו זינג דניג אונקברטו. ואתה שירו ביחד, אתה מכיר גם? יש פסניה בשלו, ניגון, ניגון. אתה רוצה לשיר ניגון? הוא אומר תמיד לשיר ניגון בלי מילים גם, לשיר זה ניגון קרלין, שרנו על זה גם קודם. אינה לה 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 לה
ליטה באזור של רוסיה. ליטה? קרלין, קרלין זה סליחה. קרלין, זה איסלה. קרלין, זה איסלה. ליטה זה בילנה. בילנה זה ליטה. קובנה. קובנה, לא ליטה? קרלין. טאלין. טאלין זה איסלאם. טאלין. זה איסלאם. עליית פין. יש חסידות, קרלין. נכון, נכון. פינסק, אתה מכיר פינסק? פינסק זה בלרוס. פינסק זה בית רשן. אבל זה לא ליד קרלין? לא. טאלין זה וואו, זה רחוק. טאלין זה תמיד. בלי ולטביה בלי, יש לנו יביאי את פינסק. פינסק זה... ביתרשן. אז קרלין זה פינסק, זה לא קרלין, זה משהו כזה קרלין. פינסק זה ביתרשן. זה בלרוס, בלרוס. אז אבל יש כן קרלין, זה ליד פינסק, ליד פינסק. פינסק, כן. ליד פינסק. כן, ליד פינסק, נכון. היית בפינסק כבר? לא, הייתי במינסק. מינסק, מינסק. אומן, גורשטן אין. אומן, הוא אין אפומן. איזה, איזה גורשטן? כן, זה הפרובלם. מן שיפור. אנשים נשים לאומן. נשים לאומן. כמג'בש. אי אפשר לנסוע ישירות. נשים דרך מולדובה, דרך זה. נשפור דרך מולדובה, דרך... כן שפור איגרוד. זה רומניה. זה רומניה, רומניה. Ну, эти мерзлые формы, кем, вимя формы, как это, куда мы едем, забыл. Функамет. Твери. Раби Мейернес. Мы идем к Твери. Твери и Зак, да, мы были на нес. Куда ты к Умане, мы идем к Твери. אפשר פה, הוא אומר לא צריך לנסוע לאומן, יש פה טבריה, מירון, צפת. גירון, לא עסק, לא, אין טברי לא עסק. מה זה מחווה, זה לא. אה, מהצד השני. Да, это же Кольба. Нам сейчас организовывается поездка в Тверью в среду. Я не знаю, это дочка наша, там как это называется, где-то МТП, или это как-то фирма называется? Как это фирма? Матам. А? Матам. Матам, да. Они организовывают поездку в среду в Тверью, на вот эти все, там, я знаю, там. הנה, עכשיו ליפה אמר שיום רביעי במטף שמטפלים בסקינים, ככה יש חברה כזאת, הם עושים אוטובוס למי שעובד שם, לעובדי טיול לקברי צדיקים. בטבריה שזה יום רביעי. אבל כנראה אי אפשר להצטרף. Правильно, Лейб? Это только там, кто работает, правильно? Ну, там видно, есть места, нас она записала. Может, кто-то еще записывает, я не знаю. Она сказала, что вот есть места, и автобус заказывает автобус. Они дебатим о нашим шатахахам. Есть шейла ехать. Есть шейла ехать, еша? Кенгин. Ма бесов айом Руссия, Украина. Ма бесов ие. Ма ие бесов? Кен, зеркаль. כנראה שירבשו את זה בסוף, אבל זה יכול לקחת הרבה זמן. הרבה זמן זה יכול לקחת, שנים. אוקיי. אבל השם יעזור, זה לא פשוט, זה פוטין הזה, אדם משוגע. זה ממש לא יפה. הורג אנשים סתם. ויהודים לא רוצים להתערב, כי... עכשיו לפיד יתערב, ואז פוטין כבר הכי מפלנת ישראל. מה זה נקרא? לפיד. הפיד זה הראש משטה שלנו. לא, מה זה מקרה? הוא ככה... זה טוב שאתה נספור אלי, סדרה אלי פרשור.
Это наш бет-кнесет. Скоро мы принесем сюда Арон Кодыш и Тору. У нас есть молитвенники на иврите и на русском. Также Тора. Пятикнижие, то есть на иврите и на русском. Русский. Вот, иврит, русский. Все, всем большое спасибо. До следующей встречи.